שם הולד, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. זכינו לסיים את התורה. כמה צריכים להיות מאושרים, לרקוד ולשמוח. זכינו ללמוד את התורה, לקרוא אותה לפחות, אם לא ללמוד, אבל לקרוא אותה מתחילה, מבראשית ועד לעיני כל ישראל. מתחילה באות ב', נגמרת באות למד. לב ליבו של העולם זוהי התורה. כן? לב ליבו של העולם זוהי התורה. אין לנו שיעור אלא התורה הזאת. כמה אומללים חלילה היינו ללא התורה. דוד המלך אומר לו, ללא תורתך שעשועי עזבתי בעוני. מה יש לאדם בעולם ללא תורה? בר מינן. עולם חושך בעדו. חושך ענן וערפל, אין חיים ללא תורה. אז הנה אנחנו זוכים להתחיל להשתבח שמו לעד מבראשית. בראשית ברא אלוקים ראשי תיבות בבא. בבא בארמית זה דלת, זה השער לשם צדיקים יבואו בו. זה השער הראשי רבותיי של החיים שלנו. זה הספר הספרים. זה התנך שלנו. זה רבותיי הדבר שיהודי צריך לרקוד. ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו ובדילנו מן התועים. איך הבדיל אותנו מן התועים? על ידי ונתן לנו תורת אמת וחיים על המנתה בתוכנו. בלי זה רבותיי גם אנחנו חס ושלום תועים. שום דבר לא הופך יהודי למשהו אחר בלי תורה. מה עשה אותנו יהודים? אבל אדם אתה יהודי, תגיד לו אתה גוי ומתעצבן. מה אתה מתעצבן? אני לא גוי, אני יהודי. מה עושה אותך יהודי? יש לי שרשרת מגן דוד. זה מה שעושה אותך יהודי? לא, עשו לי ברית. גם למוחמד יש ברית, אז מה? מה עושה אותך יהודי? מה שעושה את היהודי ליהודי רבותיי זה לימוד התורה וקיום המצוות. עכשיו אני יכול לקרוא לעצמי יהודי, כי הנה תראו. הגמרא אומרת, יהודי שמחלל שבת, דינו כגוי יכול דבריו. כך נפסק להלכה בשולחן ערוך. זה נורא ואיום. לכן אם אין לרבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהכוח והזכות שלנו בכל מה שאנחנו יהודים זה בזכות התורה. אם בן אדם בא ואומר היום, תשמע, אני גר בארץ ישראל, אני גר בארץ ישראל, אני יהודי, אני ישראלי, אני צבר, כל הכבוד לך אח שלי, אתה שומר שבת? לא, אני לא בא לקנטר אף אחד, אני בא לדבר עובדות. אנחנו לא באים עכשיו לריב עם מישהו, חלילה. זה רק להסביר שבן אדם יבין. הלו, תהיה הגיוני. אתה מחזיק היום בארץ ישראל, אתה נקרא פולש. אנחנו פולשים, לא יעזור לאף אחד שום דבר. פה ביהוד רבותיי, בתים ערבים, בתים ערבים, פה גר מוחמד, לא יודע מה, אבו ג'אפר, אבו מגפיים, אבו גרביים. פה גרו כולם, אמא, חייסמה, אתם יודעים כמה גרו פה? כולם רוצים זכות השיבה. אתם יודעים, יחזרו לפה, איפה תלך? לים? איפה תלך? אתם יודעים מה הולך כאן? יפו, אין מה לדבר. כל חור שאתה מסתכל היום, רבותיי, זה ערבים היו שם. מזכות, בכוח מה אתה כבשת? זה אתה גזלן. והם צודקים. אחים יקרים הם צודקים, הם אומרים כיבוש והם צודקים. זה שלהם, הם היו פה, לפניך. מה זאת אומרת, אתה בא לבן אדם הביתה, מגרש אותו מהבית, לוקח לו את הבית, אומר לו, זהו, עכשיו אני פה? אתה יהודי, לא? אתה מתאדר ומתפאר בעצמך שאתה הולך בדרך של יושר. איך אתה מסלק אנשים מהבית שלהם? כמה כואב לנו היום לראות היום את אותם אנשים שהיו בגוש קטיף וזרקו אותם. אנחנו עשינו ככה לערבים את התורה. אז מה? מה כל כך ישר במה שעשינו? תגידו לי אתם. אתם יודעים מה הוא יענה לך? מה קרה לך? ארץ ישראל שלנו. מאיפה שלך? מאיפה שלך ארץ ישראל? קיבלת את זה מאמא שלך? מאבא שלך? מי הביא לך את ארץ ישראל? מי אתה בכלל? וכמה אתה שאתה בארץ ישראל שלך? מה קרה לך? זה כתוב בתורה. אופה. זה כתוב בתורה. איך אני מת על זה? את זה הוא יודע מה כתוב בתורה. בתורה כתוב גם שאסור חלל שבת. בתורה כתוב גם שצריך לשמור טהרת משפחה. ובתורה כתוב ובתורה כתוב. אז מה שאתה רוצה כתוב בתורה ומה שאתה לא רוצה זה מחוק? איך זה עובד? תספר לי על זה. רש"י הראשון. על ספר בראשית. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ואומר אלוהים יהי אור ויהי אור, וכו'.
אומר רש"י בראשית, אמר רבי יצחק. מי זה רבי יצחק? אבא של רש"י. לא היה צריך להתחיל את התורה אלא מהחודש הזה לכם, שהוא מצווה ראשונה בתורה. תורה מלשון הוראה. תגידו לי, ספר תורה, ספר סיפורים? לא. תורה מלשון הוראה, היא באה להורות לנו דרך, לתת לנו מצוות. אז מה המצווה הראשונה שנאמרה בתורה? המצווה הראשונה שנאמרה בתורה, רבותיי, זה החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, משכו, קחו לכם איש שא לבית אבות, שא לבית, מצוות קורבן פסח. מה אתה מספר לי עכשיו בראשית, ברא אלוקים? מה זה קשור עכשיו? זה תכתוב במקום אחר. תורה, זה אמור להיות רק הוראות, ספר הוראה, ככתבו וכלשונו, תורה, הוראה, זהו. מה עונה רבי יצחק על השאלה הזאת? שאלה קשה לכאורה, לא? אומר הרב, ראשונה, שהיא מצווה ראשונה, שנצטוו ישראל. ומה הטעם פתח בראשית? משום כוח מעשה וגיד לעמון לתת להם נחלת גויים. שאם יאמרו אומות העולם לישראל, ליסטים אתם, אתם גזלנים, שכבשתם ארצות שבעה גויים. הם אומרים להם, כל הארץ של הקדוש ברוך הוא, והוא ברעה, ונתנה לאשר ישר בעיניו. ברצונו נתנה להם, וברצונו נטלה מהם, ונתנה לנו. שמעתם? אם יבוא גוי ויגיד לך, שמע, אתה ליסטים, אתם גזלנים. כמו שאומרים היום, הפתח והפדיון והמזבלה והחיזבלה וכל המזבלה, כל החיריה האלה. הלו, אתם גזלנים. למה אתם צודקים? אבל אתם שכחתם שיש ספר בראשית. בראשית ברא. מי ברא את העולם? הקדוש ברוך הוא נתן לכם את הארץ, נכון? נתן לכם. אבל ברצונו הוא נקח אותה ממכם ונתן אותה לנו. שנאמר בראשית ברא אלוקים, ועל זה נאמר הפסוק. כוח מעשיו יגיד לעמו. למה השם יגיד את כוח מעשיו לעמו? למה הוא סיפר להם את כוח מעשיו בראשית ברא אלוקים את השמיים? למה? משום לתת להם נחלת גויים. לקחת את הנחלה של הגויים ולתת את זה לעם ישראל, שהגוי לא יוכל לבוא בטענות. זה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אם יש לנו אחיזה במציאות בארץ ישראל, זה רק מכוח התורה. אם יש לנו אחיזה במציאות, רבותיי, על כל צעד ושעל בארץ הזאת, ואנחנו לא גזלנים, זה רק מכוח התורה. ומי שאינו מאמין בתורה, אינני מבין מהיכן זכותו לשבת כאן. והכי מצחיק, רבותיי, שישנם אנשים שרוצים לעקור את עם ישראל מתורתו ולהמשיך לשבת בארץ הזאת. והם באים בטענות לאלה ששומרים את התורה, ונלחמים באלה ששומרים את התורה, והם אומרים שאנחנו הפרזיטים, ואנחנו... אתם חיים הפוך, חבר'ה. הרי כל מה שאתם טוענים יום ולילה, זה אחיזה מכוח התורה. ואתם באים על... הפוך על הפוך. וזה כל אחד מאיתנו, רבותיי, צריך לדעת. ברגע שאנחנו נשמור את התורה הדק היטב היטב הדק, שום גוי לא יוכל לבוא לערער לנו על הארץ. דעו לכם שהגויים מסתכלים עלינו בזלזול. בזלזול. אני פגשתי פעם מישהו, הוא אומר לי שדיבר איתו איזה ערבי. אז הוא אומר לו, וואלה, הארץ הזאת שלנו. אז הוא אומר לו, איזה שלכם? איפה שלכם? זה ארץ של ישראל, ישראל. הוא אומר לו, זה לא ישראל, זה פלסטין. איך פלסטין? פלישתים היו, אתם פלישתים, שודדים, מה אתה? שלנו, הוא אומר לו, לא. מאיפה זה שלכם, הוא שואל את היהודי, הוא אומר לו, זה כתוב בתורה. הערבי מסתכל על היהודי, הוא אומר לו, אתה כדב, אתה כדב, אתה שקרן. אומר לו, למה כדב? אבל אני אגיד לך למה. תשמעו מה זה, ערבי מדבר עם יהודי חילוני. אומר לו, אתה מניח תפילין? מה, אתה מהבדץ? הערבי שואל אותו מניח תפילין. אומר לו, לא. אבל אתה שומר שבת? הוא אומר לו, אז מה אתה בא לי עם תורה? אתה לא מאמין בתורה, בדיוק שהגעת לקטע הזה. פתאום אתה אומר, התורה, כדב, אתה שקרן אתה. כך אומר לו הערבי. כי ערבי יודע שאל תעשה משחק. או שאתה באמת שומר תורה ומצוות, ואז יש לך כוח לבוא מהתורה. ואם אתה לא מאמין בספר הזה, אז מה אתה מבלבל לי את המוח? באיזה זכות ובאיזה כוח אתה בא לספר לי על הספר הזה בזמן שאינך מאמין בספר? זה נורא והיום. רבותיי, דעו לכם, אם יש לנו בעולם הזה כוח בתור עם, שבאמת יש לנו ערך, שיש לנו חשיבות אצל הגויים, זה עם ישראל אור לגויים,
זה כשהם רואים אותך שומר תורה ומצוות. אני רוצה לגלות לכם, אני לא יודע אם זה סוד בשבילכם, היום אני חושב שזה כבר לא סוד, כשיהודים לא שומרים תורה ומצוות, הגויים שונאים אותם. כשיהודים שומרים תורה ומצוות, הגויים מעריך אותו. רבותיי, ותדעו לכם, גויים היו באים להתדיין אצל גדולי עולם. גויים היו מנשקים את הגלימה של גדולי עולם, תלמידי חכמים. גויים היו באים להתברך אצל גדולי עולם. אני יש לי גיס, הוא עשה מילואים בזמנו בעזה, דבר איתכם לפני 40 שנה. הוא אומר לי, הייתי בעזה, אני רואה כל עזה, רחוב שלם משפחת אבו חצירה. ערבי אבו חצירה? אבו חצילירה אולי, איך אבו חצירה? הוא ניגש לערבי, הוא שואל אותו, תגיד לי, איזה משפחה אתה אומר לו, אבו חצירה? הוא אומר, מה אבו חצירה? אבו חצירה זה שלנו, אלא. זה משפחה של רבנים, של... אמר לו, נכון? אז איך זה הגיע אליכם? תקשיבו טוב. הוא אומר, תדע לך, כל משפחות אבו חצירה שאתה רואה פה זה משפחה אחת. ושמה במשפחה, הראש המשפחה, אשתו הייתה עקרה. היה אצל רבי יעקב אבו חצירה בדמנהור שבמצרים, וביקש ממנו ברכה. כי הרופאים אמרו שאין לאשתו סיכוי ללדת. ביעקב אבו חצירה אמר, אני רוצה ריבונו של עולם שיהיה קידוש השם אצל הגויים, תן לאישה הזאת זרע בר קיימא, בירך אותה, ומהם נולדו כל אלה, וקיירו את משפחתם אבו חצירה. אתם שומעים מה שזה? גויים במצרים, אתם יודעים איך הם שומרים על הכבש רבי יעקב אבו חצירה, תנסה לעשות שם משהו, שהערבי אחד ינסה להשתולל שם. הם שוברים לו עצם עצם, הם אורזים אותו בניילון נצמד וזורקים אותו לים. וזה לא רק מקום אחד, הרבה מקומות בעולם של קדושים, של יהודים, רבותיי, שמירה מטורפת. אז זה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. לקדושים אשר בארץ המה ואדירי כל חפציבם. אז כל אחד מאיתנו יכניס ויחדיר את זה לראש שלו. אם יש משהו בעולם שנותן לי כוח בתור יהודי, זה הספר התורה שלנו. מתי? בתנאי שאני לא עושה מעצמי צחוק. אני מחזיק בספר התורה, אני רקדתי איתו בשמחת תורה, אבל אין מצב, אני רוקד עם הספר התורה ואחרי שתי דקות יוצא ומניע את האוטו ונוסע. איזה קדב אתה. הוא רוקד עם הספר, הוא מבסוד, רוקד עם התורה, ובתוך אותו רגע יוצא ועושה משהו נגד מה שכתוב בתוך אותו ספר שהוא רקד איתו. הוא קנה קל נדרה 40,000 שקל, ושבת אחרי זה הוא נוסע בשבת. רבותיי, אתם ראיתם ליצן כזה? אני אשאל אתכם שאלה. לא, אני לא בא לקטרג על המשרה, אני בא להעיר אותם, את אותם אנשים, אתם צדיקים. הלו, קנית קל נדרה ב-40,000, זה סימן שאתה מעריך תורה. אבל למה אתה לא שם לב מה עשית? אתה עשית מעשה נעלה שאתה מעריך את התורה, איך אתה עכשיו בועד בתורה? אשאל אותך שאלה. מה יותר נשגב אצל הקדוש ברוך הוא? תקנה קל נדרה ב-100,000? ושבת אחרי זה תחלל את השבת רק במלאכה אחת. אני לא מדבר על זה שהוא חלל את כל השבת. במלאכה אחת, רק פעם אחת תדליק אש, או שלא תקנה קל נדרה ותשמור שבת. מה אתם אומרים? אין ספק בכלל. הקדוש ברוך הוא מחפש את הכסף שלך? חסר לקדוש ברוך הוא כסף? לי הכסף ולי הזהב, אמר השם. קח את הכסף שלך וזרוק אותו לים, אני לא צריך אותו. תשמור את התורה שלי, בן אדם. אדם בא רוקד עם הספר תורה, מה אתה רוקד? רבותיי, אתם ראיתם עוד עם כזה שרוקד עם ספר החוקים שלו? אתם ראיתם דבר כזה? כל עם שונא את ספר החוקים שלו. ספר החוקים זה הספר שמגביל אותי. העם היחידי, רבותיי, שיכול לקחת את ספר החוקים שלו, שכתוב בו, אדם נשק את הספר תורה, רוקד איתו, מה כתוב בתורה? מות יומד, מות יומד, מות יומד, כרת יכרת, מות יומד, מות יומד, חייב מיתה, חייב סקילה, כפר עליך. מה אתה, מדרוב אתה, תגיד לי, איפה המוח שלך? כי אנחנו יודעים מה זה אמת תורתנו הקדושה. ואנחנו יודעים שכל החוקים ניתנו לחיים, וחיי עולם נטע בתוכנו. תור גדולה תורה שנותנת חיים לעושיה. ולכן רבותיי אני אומר, אם לקחתי את התורה בתור משהו גדול, אז תשמור על מה שכתוב בפנים. זה כמו הדוגמה שאני נותן תמיד. בן אדם מפחד לעלות לתורה בפרשת כי תבוא לקרוא את הצד יקחי כללות, הוא מפחד לעלות, שלא יבואו עליו כל הכללות. ומצד שני, לעבור על העבירות שמביאים את הכללות, שכתוב בתורה שהם מביאים את הכללות, הוא עובר חופשי. איפה השכל? רבותיי, זה מראה רק דבר אחד. שימו לב, רבותיי, כל הנפילות של בני האדם בעולם הזה, שכל טוב לכל עושיהם. למי יש שכל טוב? לא כתוב לכל לומדיהם, לכל עושיהם. אדם שיש לו שכל טוב, הוא גם עושה את מה שהוא למד. הבנתם מה אני אומר? לא רק אומר איזה יופי, וואלה איזה שיעור יפה היה. תשמע, זה היה ממש מחכים, אני באמת על אלה שבאים שיעור. מחכים מאוד, מחכים מאוד. תגיד לי, מה אני נראה לך? מה זה פה, מה זה פה, אוניברסיטה? מה זה מחכים מאוד? מדי שהתורה מחכימה.
פטפטי מחכימה, התורה מחכימה את כולם. אבל מה המטרה של התורה? שאני אפנים את הדברים ואקיים אותם. הלומד תורה ואינו מקיימה נוח לו שנלפיכה של יתו על פניו. מה עשיתי בכל זה? לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, עכשיו מתחילים את התורה מההתחלה. כמו שאני כמו תינוק שנולד. אני רוצה להתחיל את התורה מחדש. מה שהיה מת. רבותיי, יש לנו את כל הסיבות להתחלה טובה. עברנו את יום כיפור, כולנו נקיים. עברנו את חג הסוכות, השתבח שמולד, חג שמחתנו, אפילו זדונות נפחות לזכויות. רקדנו עם הספר התורה, איזה קידוש השם זה, איזה שמחה יש לקדוש ברוך הוא בשם, תראה את הבנים שאתם שמחים בתורה שהם קיבלו. מה, מתחילים תורה מההתחלה עכשיו, מה הסיבה? תגידו לי אתם, מה הסיבה שאני לא אתחיל מההתחלה כמו גדול? העבר עין, מה שהיה מת. איך אומרים בערבית, אליפת מת, מה היה אנחנו? מה עכשיו? בוא נתחיל את הדרך שלי מההתחלה. עכשיו אני שם את עצמי בהתחלה חדשה. כתוב בספרי חסידות, שכשאדם הולך למקווה, טובל. הוא יוצא טהור. כמה טבילות צריך לעשות? אחד, מן הדין טבילה אחד. ירד, טבל, יצא, טהור. ואמרנו, בתנאי שלא תישאר אפילו שערה אחת בחוץ. אותה אדם טבל, כל הגוף שלו ושערה אחת נשארה בחוץ, כאילו לא טבל. נכון? יפה. אז בואו נלמד פה שתי דברים. א', כתוב בספרי חסידות שכשאדם טובל, מה צריך לחשוב? שכאלה חושבים, כוונות, שמות, י' נכנס בתוך הדלת, נהיה תאונה, הדלת בתוך האלף, נהיה להם בלגן, אתה משתגע, אתה בלבל את המוח, זה בשבילך. צא. כוונה פשוטה. כתוב בספרי חסידות כשאדם טובל, זה כאילו הוא נמצא בבטן של אימא שלו. אבל תראי, תינוק בית השני משהו נמצא בתוך מי שפיר. תבלת? עכשיו אני בבטן של אמא. יצאתי, אני כמו תינוק חדש שנולד, אני מתחיל מההתחלה. אני רוצה לגלות לכם סוד. כשטובלים, כמו שאמרתי, גם אם שערה אחת נשארה בחוץ, זה כבר לא טבילה. אבל תראי, כשטובלים בתוך התורה, אפילו שערה אחת עשו אשר בחוץ. תורה נמשלה למים. אוי כל צמא לכו למים, התורה נמשלה למים. מי שרוצה להיכנס למי התורה, אותי שערה אחת לא נשארת בחוץ. זאת אומרת, זה אומר, אני לא משאיר אפילו רצון אחד שלי בחוץ. כל רצונותיי בטלים בתוך התורה. אני לא חושב על שום דבר נגד התורה. מה שהשם אומר זה מה אני רוצה לעשות. צריך לשמור שבת? אני אשמור שבת. איי, אבל יש לי רצונות ויש לי חברים, הכל בצד. רצון השם מבטל כל הרצונות כולם. רצון השם מבטל כל הרצונות כולם. פחד השם מבטל כל הפחדים כולם. אהבת השם מבטל את כל האהבות כולם. וכן על זה הדרך. יש לנו רק דבר אחד. אין לנו כלום. רבותיי, אין לנו כלום ויש לנו הכל. היום נפטר אחד מהגדולים שבדור, משרידי דור דעה. איבדנו. אני אומר לכם, השם מרחם עלינו, מפחיד מה קורה בדור הזה. אנחנו מאבדים ענקים. מרן הרב עובדיה, והרב אלישיב, והרב הרב שטיינמן עליו השלום, לא, והרב שלמה זלמן לא ירבח. בקיצור, רבותיי, כולם נעלמים לנו, הרב כדורי לפני כן, ממש, הרב גרנמן, הרב אוזנר. בואו נראה מה הולך כאן, פחד אימים, רבותיי, פחד, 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 פחד. וזה, אני אומר לכם, זה שרידי דור דעה, זה אנשים שכאילו, חוץ מדלת אמות של הלכה, אין להם כלום, כלום בחיים שלהם, כלום, חוץ מתורה, עירת שמיים, הם לא מכירים שום דבר בעולם הזה, העולם הזה בשבילהם זה תפל. אנשים מפחידים. מה היה להם בחיים שלהם? חוץ מבורא עולם לא היה להם כלום. חוץ מאהבת השם ויראתו. חוץ מלהקנות את זה לאחרים, כלום. אתם יודעים, אח של הרב ניסים קרדי, צלה ושלום. אח שלו. אני הייתי בן 17. הייתי צריך איזה משהו בצבא. אמרו לי, לך אליו. הוא יכול לעזור לך. הגעתי אליו. אתם יודעים איזה פשטות הוא קיבל אותי. אז הוא אמר לי, מה לעשות? עשיתי, אמרו לי, אתה צריך להגיע איתו. מה זה יגיד, אני מפגרים? מה זה יגיע איתו? הרב קרלי, צבני ברק, מה אני אגיע איתו? טוב, אז אל תגיע. הלכתי אליו, אמרו לי, הרב כך וכך. אמר לי, תיקח אותי באוטו, אני בא איתך. נסעתי איתו לירושלים, אתם מאמינים לי? הוא בא איתי, כאילו חבר שלי, מדבר איתי בדרך, מעביר איתי חוויות, נותן לי חיזוקים.
זה לא יומן כי סופר. אני שומע מוזיקה ספרדית. אמרתי, תשמע, זה יפה. אתם לא מאמינים. כאילו, היה איתי בירושלים, דיבר איתם, סידר את הכל, חזרתי אותו הביתה, והוא אומר לי, תודה רבה. אמרתי לו, מה תודה? אני אומר לכם, זה לא יומן. לא היה לי אפילו את התעוזה לבוא להגיד לו, תבוא איתי, אבל מרוב שהייתי חסר אונים, ואני יודע שאם הוא לא בא, אז אין. בטח שאני בא איתו. יש לך רכב? תיקח אותי. זה זה נגמר. אתם לא מבינים מה זה, כאילו הוא לא מכיר אותי, אין לו שום איתוני, הוא לא, פעם ראשון מכיר שהוא רואה אותי. מה זה? מתי האנשים האלה זה... לא, לא נתפס. לא נתפס. כי מי שיש לו באמת את אהבת השם, כותב בעל התניה בספר התניה, בפרק למד ב', אומר, תדע לך, בטבע היהודים, וברכנו אבינו כולנו כאחד באור פניך, בטבע היהודים כולם בנשמות שלהם הם אחד, הם אחים. מה מפריד ביניהם? ומה מפריד אומר הרב? הגופות. למה? לתאווה יבקש נפרד. כל אחד רוצה את התאווה שלו. אומר, אבל ברגע שהאדם מתקן את הדבר הזה, והוא מגיע ליישר את הגוף שלו, והוא לא רוצה כלום לעצמו, והוא רוצה הכל למען השם. אומר, האדם הזה אין לו שום דבר שמפריד בינו לבין חברו, הוא יכול להגיע למצוות עשה דאורייתא שואהבת לרעך כמוך ממש, בלי שום הבדל, בלי שום פירוט, מדויק. אבל כשיש רבותיי אהבת הגוף, לתאווה יבקש נפרד. ראית מי ילד שמקבל שקית ביזלי? שילי. תביא קצת, בלי כיבודים. מי שאוכל לבד, מת לבד. לא הבנתי את הפתגם הזה אף פעם. מה צריך למות עם זימון? מה זה הקשקוש הזה? בלבול למה? הוא ימות לבד, עזוב אותי, תתן לי גם לאכול לבד, לא משנה. אמר לי פעם מישהו, מי שאוכל לבד, אוכל יותר. אוכל לבד, מת, לאכול. יש אחד שיש לו לב פתוח, הוא נותן. סתם כך, להשכלה כללית, צריכים לדעת שכל מה שאמרתי זה מאוד יפה בשביל ה... אתם יודעים, בשביל האירוניה. אבל צריכים לדעת באמת שלפי ההלכה, בן אדם שיש לו אוכל והוא קנה איזה משהו, יש דבר שנקרא סעודה שנחשב מספקת לבעליה, וזה נקרא גזל. אם חבר שלך לקח, קנה איזה משהו, ואתה יודע, וזה האוכל שלו עכשיו, הוא קנה לעצמו איזה משהו בשביל לאכול, זה שלו, וזה לא מספיק לו, זה לא מספקת לבעליה. הוא מכבד אותך רק מחמת נימוס, בתוך ליבו לא רוצה לתת לך, ואתה לוקח את זה, אתה נקרא גזלן. זו הלכה. אז הרבה פעמים צריך לדעת להימנע. הוא מכבד אותך בפני הכבוד, אבל אתה צריך להגיד לו, לא, תודה, נשמה, אני ממש, ממש לא בא לי. בא לי לאכול לך את כל השקית, כן, אבל לא בא לי. אתה מבין מה אני אומר? אז כן, יש לנו על מה לעבוד. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שברגע שאני מרים את הספר הזה, ואני מנשק אותו, ואני שם אותו על ליבי, ואני אומר, שמה, בשביל התורה אני מוכן לעשות הכל, אח שלי זה לא דיבורים, זה מעשים. אני יודע שזה קשה, אני יודע שזה לא ייקנה לך ביום אחד, אבל לפחות תתחיל לעבוד. ולפחות תתחיל להבין שאתה חייב לוותר על הרבה דברים בעולם כדי לקבל את הקדוש ברוך הוא אליך. לקבל נשמה גדולה. כדי לקבל את המאור שבתורה שמחזיר אותו למוטב. המאור שבא מחזירן למוטב, הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו, שהמאור שבא מחזירן למוטב. אין לנו שיעור אלא התורה הזאת, אחים יקרים, תבינו. אם אנחנו נפנים את זה, ואנחנו באמת לא נלמד את ספר התורה כמו איזה סיפור דברים בעלמה, אברהם הלך, אברהם חזר, יצחק בא, יצחק הלך. רבותיי, הזוהר הקדוש אומר, מי שאומר שספר התורה זה סיפורים, טיפח רוחו. כלל אותו שימות. ספר התורה בא לספר סיפורים. תורה, כל סיפור שבא, איך הגמרא אומרת, חזל אומרים שמה, יפה שיחתן של עבדי אבות יותר מתורתן של בנים. למה? כי זה מלמד אותי דרך, זה מלמד אותי כיוון, זה מלמד אותי ישרות, זה מלמד אותי האמונה, זה מלמד אותי כיוונים בחיים. אתם יכולים להסתכל בעולם שלנו, אחים יקרים, אנשים ללא תורה, איך הם נראים. אתה לא צריך להסתכל על הרבה אנשים, אפשר להסתכל על עצמנו, הרבה פעמים שאנחנו בלי תורה. אפילו מישהו בן תורה. כמה ימים שאתה בלי תורה, אתה נראה באותם ימים. אתה צריך ללכת לחפש, רגע, רגע, הרב, מה לחפש מי שלא בן תורה? הנה. תפסיק, תסתכל על עצמך, יום שאתה לא בן תורה, אתה נראה. הישר אני הפרא אדם, אתה משר מרגיש את הירידה. אם אין אתה עולה מעלה, מה לקוח, אתה יורד מטה מטה. חייבים לדעת. רבותיי, אין נוסחאות פלא. אין דבר כזה בן אדם נהיה צדיק וזהו, יאללה, הוא יכול לשבת ולהירגע. עבודה היא יום יום. עבודה היא שעה שעה, עבודה היא רגע רגע. המלחמה היא מלפנים ומאחור.
שעומד מלפניי, מאחריי ומצדדיי. כל הזמן רבותי צרה עומד ומנסה להפיל את האדם. מה אני צריך לדעת? שאני חייב ללמוד תורה כל יום. כשאתה תלמד תורה כל יום, אותי ידרושון יום יום, לשקוד על מזוזת פתחי, שאתה תלמד תורה כל יום, וכל יום תתבע מעצמך, ותדע כל יום שצריך להתקרב לשם, ותדע כל יום להיות שמח במה שקיימת. ואלה היום, השתבח שמולד, התפללתי, והנחתי תפילין, וזכיתי כמו שהרב אמר בשיר, וואלה, כיוונתי באבות, והיום הצלחתי גם יותר קצת, ואלה הגעתי עד בחיי המתים עם כוונה, שתיים, אחד פלוס אחד, ואלה הגעתי לאל הקדוש עם כוונה. פתאום יום אחד אתה אומר, תשמע, כיוונתי כבר חצי תפילת 18. אתה מבין מה אני מדבר? 9 ברכות כבר הצלחתי לספור לעצמי שהצלחתי לכוון בהן. וואו! איזה הרגשה, איזה התקדמות, איזה התקדשות. רבותיי, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. דעו לכם, כל מצווה מקדשת את האדם. וקדושה, רבותיי, זו לא בדיחה. קדושה זה הרגשה עילאית. קדושה זה הרגשה של מילוי. ומה אנשים חושבים? מה זה להתקדש? ישר עולה לך בראש להתקדש, לטבול במקווה כל שעה, לעשות גלגולי שלג, לשבת בין נמלים שיעקצו אותך, לעשות תעניות וסיגופים, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. חז"ל אומרים, והתקדישתם והייתם קדושים, והתקדישתם אלו מים ראשונים. נטילת ידיים לסעודה זה מים ראשונים. והייתם קדושים אלו מים אחרונים. תראו מה זה, קשה או קל? אתם יודעים כמה זה קשה, אה? איך יצרה אוכל את הראש? מה, עכשיו תיתן לי ידיים? לכת עד הברז ולהרים את הנטלה ולמלא אותם יודע 200 קילו ולשים, לעשות אחד וימלא, שתיים, יואו, שלוש ולהרים את הידיים ולברך ולנגע ולברך המוציא ולטבול במלח. אחרי יצרה עושה את הכל מסובך. כשאתה מגיע לעבירה בר מינן, שלא יבוא ולא יהיה, 700,000 טרחות, הכל נהיה לך כזה קל, אתה עף כמו טיל. איך זה יכול להיות? ככה זה עובד, במצוות הכל נראה כבד, הכל נראה... אחים יקרים, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. מים, מים, ראשי תיבות מים, מלא ידינו מברכותיך, מים מעושר מתנות ידיך. המים נמלאים לאדם שפע. כשאדם נוטה לידיים, זה סגולה להיות עשיר. הגמרא אומרת, אמר רב חסדא, אנא משי מלא חופנאי מיה, וביאבין לי מנשמיה מלא חופנאי טיבותא. אני נוטה לי בידיים שלי הרבה מים, מה שנותנים לי מלא חופנאים של שכר, של שפע, של ברכה. זוהר הקדוש מספר לרבי שמעון בר יוחאי עליו השלום, שהגיע אליו פעם הבן שלו עם איזה יהודי אחד. אבל אלעזר בנו של רבי שמעון בר יוחאי פגש איזה יהודי בדרך. אתם יודעים, אז לא היה מוניות, היה חמור. אתה עולה על החמור, והוא עומד קדימה והוא מחמר, הוא לוקח אותך איפה שאתה צריך והוא הולך, לוקח אותך לאן שאתה צריך. רבי אלעזר ורבי שמעון, כל התנאים, תראו בגמרא, תמיד מדברים בדרך, מה מדברים? תגיד לי, מה נהיה עם גנץ, מרכיבים ממשלה או לא? אני אין את הסבתא שלו, מדברים דברי תורה. מדברים קבלה, מעשה ברכבה, דברים נוראים. רבי אלעזר מתחיל לדבר עם האיש הזה שמחמר, מה זה? זה גדול דור, והוא לוקח אותו עם החמור. אמר לו, תגיד לי, מה זה? מה עשיך? אמר לו, אני אגיד לך את האמת, אני הייתי מלמד דרדקי, הייתי מלמד תינוקות, ואני הייתי בן אדם שיושב ולומד תורה, וזהו, פיתרו אותי מהעבודה, ועכשיו בן לי, אני חייב לעבוד, אז אני יצאתי לעבודה עכשיו עם החמור. אמר לו, אתה צריך ללכת לעבוד עם חמורים? בוא לאבא שלי, ייתן לך ברכה. נכנס אותו רבי שמעון, איך שנכנס לרבי שמעון, היה בדיוק סעודה, אמר בואו תשבו תאכלו. אמר לו, אבא, זה דיברתי איתו בדרך? מפוצץ. מפוצץ, מלא תורה. אנשים היום קוראים מפוצץ למישהו שלו מלא כסף. סתם, זה לא קרה, הוא פוצץ, אבא, תחון. היום אומרים, תחון מישהו שלו כסף, וזה מתחנו אותו. אבל זה תחון, מלא תורה. אמר לו רבי שמעון, ככה? אין בעיה. אמר, רגע אחד, בואו נסתכל. איפה רבי שמעון רוצה לברך אותו? אמר, בוא נראה, הוא לומד תורה, בסדר, בוא נראה מה הוא עושה. אומר הזוהר הקדוש, ראה אותו רבי שמעון שנוטל ידיו בשפע. איך שעשה ככה? שם ידיים על המים על הידיים, אמר רבי שמעון בר יוחאי כמה מילים. אמר, ריבונו של עולם, מלא ידיו מברכותיך.
זהו. מה אבא? מה לא בירכתי אותו? הוא יכול ללכת הביתה. למחרת, הלך האיש הזה בגינה שלו, מצא תיבה מלאה מטבעות זהב. נעשה מיליונר. אמר לו, בוא הנה, הברכה של אבא שלך זה... מה זה, צ'יק צ'ק, אותו יום? אותו יום. אבל איפה רבי שמעון נסתכל? הוא מדקדק בנטילת ידיים. כל אחד מאיתנו, רבותיי, צריך לדעת, ללכת בקו ההלכה, בקו התורה, בקו המצוות, זה לא חלילה עונש. זה ההוראה שמגיע לך משהו. אתה לומד תורה? אתם יודעים מה אומר האור החיים הקדוש? מילים קשות מאוד. אומר האור החיים הקדוש, תדע לך, מי שלא עוסק בתורה, אסור לו ליהנות מהעולם הזה אפילו עד מדרך כף רגל. אתם יודעים, זה מפחיד מה שאומר האור החיים הקדוש. רק שזה לא יוצא לתקשורת. אסור לו ליהנות מן העולם הזה עד מדרך כף רגל, כי כל מה שיש שפע בעולם זה בזכות התורה. ואם אתה לא לומד, אומר האור החיים הקדוש, אני לא יודע מי יתיר לך לגעת. מבין על הרעיון. מבין על הרעיון. תפסו את הדברים. אז עכשיו אנחנו לומדים ספר בראשית, ואנחנו מבינים, רבותיי, מה זה העולם, מי ברא את העולם. השתבח שמו ותהילת, כוח מעשה וגיד לעמוד, לתת להם הנחלת גויים. אנחנו מבינים, רבותיי, יסוד של השם הארץ ומלואה. הכל של השם. מי ברא את הארץ? השם, אז הכל שייך לו. ואז הגמרא באה ושואלת, הלו, לשם הארץ ומלואה, ומצד שני כתוב, הארץ נתן לבני אדם. אז תחליט של מי הארץ, של השם או של בני אדם? והדברה לה קשה, כאן לפני ברכה, כאן לאחר ברכה. לפני ברכה של הקדוש ברוך הוא. ברכת, קיבלת אישור לאכול, עכשיו אתה יכול לקחת. לא הכל מובן מאליו, קניתי זה שלי, כלום לא שלי. אחים יקרים, עדיין השם הארץ ומלואה, גם ששילמת כסף, זה עדיין נשאר שייך למי שאמר היה העולם. ברכת, קיבלת אישור לאכול. לפני כן, שייך לקדוש ברוך הוא גם שילמת כסף, גם נתת את זה בגינה, שברת את העצמות שלך. אני אשאל אותך שאלה, תגיד לי, מה קרה לך? אני שתלתי, אני. ואתה גם גידלת את זה? בטח. מה, נכנסת לתוך האדמה ואמרת לחיטה, קומי, קומי, אורי, כי בא עורך, מה עשית? זה ששמת את זה בתוך האדמה, הבנתי. מה אחרי זה? אתם יודעים מה אומר המדרש של הפסוק? כי אין צור בלתך, אין לבלותך. מה זה אין לבלותך? אומר המדרש, בני אדם, מעשה ידיהם מבלים אותם, והקדוש ברוך הוא מבלה את מעשה ידיו. פירוש מילולי? אדם עשה שולחן. שאל אתכם שאלה, אדם עשה שולחן היום, והיום בלילה בר מינן מת. גם השולחן מת? זה שעשה אותו מת, השולחן צריך למות, לא? מה אכפת לשולחן מזה הנגר? מת, מת, יבוא מישהו אחר יושב עליו. הוא לא צריך את הכוח שלך בהמשך. עשית, הלכת להתראות. זה האדם. מעשיו של אדם מבלים אותו. זאת אומרת, המעשים של האדם מבלים את האדם. המעשים נשארים והאדם מת. אדם בנה בית, הוא מת והבית נשאר. אדם קנה נכסים, הוא מת, הנכסים נשארים. אצל הקדוש ברוך הוא, רבותיי, אין בלתך, אין לבלותך. הוא מבלה את מעשיו. הוא נשאר וכל העולם נחרב. הוא נשאר ומעשי ידיו בלים ונעלמים. כל בן אדם שמייצר משהו, הכוח של הפועל בנפעל הוא רק בשעת היצירה. לאחר מכן הכל נעלם. הקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע מחיה אותנו. עכשיו, שנייה, שנייה, אנחנו מקבלים חיות מהבורא יתברך. אם הקדוש ברוך הוא חלילה מסלק את עין השגחתו מהבריאה, הכל חוזר לתוהו ובוהו. כל בני האדם, כל הבריאה הזאת, הכל חוזר לעין ואפס. שנייה אחת. שנייה אחת. אז אתה אומר לי, אני שתלתי. זה שאתה שתלת, אני מבין. מי צמיח? מי צמיח את החיטה ונתן... הרי זה אחד הפלאים הכי גדולים בבריאה, רבותיי. חיטה. לא צומחת, אלא אם כן נרכבת בהתחלה, באדמה, רק אחרי הריקבון מתחילה הצמיחה הגדולה. זה נגד כל היגיון וכל שכל. כל היגיון וכל שכל. רבותיי, כל זרע שנכנס בכל בעל חיים, גם באישה וגם בבעלי החיים, הזרע קודם נרכב ורק לאחר מכן הוא מצמיח. היגיון אחד תנו לי. הקדוש ברוך הוא רוצה להראות שבהיגיון כל ההיגיונות שלך לא שווים שום דבר. אני רוצה להראות לך שכשאני מצמיח זה נגד השכל שלך. שום דבר, אל תספר לי על היגיון. באים לך מדענים ומעדנים, מעדן שוקו, מעדן וניל, כל מיני מעדנים. מעדן עם מוס ומעדן בלי מוס. שים את כולם בגניזה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני בראתי את העולם. אתם יודעים כמה דברים יש שהמדע עומד שם פעור פה. אין להם תשובה, הם לא יכולים להסביר את זה.
אין להם הסבר. אפילו אחר טובים אומרים אצבע אלוהים. אין להם הסבר, הם עוצרים, אומרים, פה אנחנו לא יודעים להסביר. למה, אתה חושב שאתם יכולים להסביר הכל? אם הייתם יכולים להסביר הכל, אז הייתם כבר מרגישים הרגשת עליונות. הוא נתן לכם, תראו, גם יש דברים שאתם לא תבינו. אתם לא תבינו. וזה כל אחד מאיתנו, רבותיי, צריך לדעת. נכון שזה שלך, אבל תדע לך, גם שזה שלך, זה מתנת השם. אתה לא הצמחת את החיטה, אתה לא הצמחת את התפוז, אתה לא הצמחת את התות, ואתה לא הצמחת את האתרוג אפילו, זה שבאת ועשית איתו מצווה. אתרוג ראשי תיבות, אל תביאני רגל גאווה. אתרוג, וואי, יש לי אתרוג יפה. גם כשקיבלת אתרוג יפה, זה מתנת השם, מה תתגאה על אחרים? ראית איזה אתרוג יש לי? איזה אתרוג יש לך? תראה את זה. מה, אתה עושה מצווה? במצווה אתה עושה גאווה? או יהיה לך מיום הדין. בתוך המצווה אתה עושה גאווה. תראי ביניים לשמיים ותגיד לקדוש ברוך הוא תודה רבה שזיכית אותי באתרוג טוב. זה מה שצריך להיות. וזה רבותיי, העבודה של האדם בעולם הזה, כל הזמן להיות מחובר למעלה. כל הזמן להיות מחובר לאמונה. לדעת, ארץ ישראל, אמונה. אוכל, אמונה. נשימה, אמונה. ראייה, אמונה. הליכה, אמונה. אין תזוזה בחיים שלי שלא תלויה באמונה. אין. זה יהודי, אחים יקרים. זה המציאות שלנו. זה המציאות של בראשית. בראשית, דבר ראשון שצריך לדעת על היהודי, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מה שהשם ברא זה השמיים והארץ. בין זה דברים שמימיים, המצוות שלך זה גם הקדוש ברוך הוא. אל תתגאה במצוות. וגם את הארץ, גם דברים ארציים, ודאי הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, גם אם אני צדיק ועשיתי ועשיתי, אל תחזיק טובה לעצמך כי לכך נוצרת. אם הקדוש ברוך הוא היה עוזר לך, היית מצליח? מה כתוב? אם מלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. יכולת להיות צדיק אם השם לא היה עוזר לך? לא. אז על מה הגאווה? איפה שלא תתבונן, איפה שלא תעיף את הראש שלך, תראה שאתה לא שווה כלום. לא, אני לא בא חס ושלום להוריד מורל. לא, לא, זה לא הדרך. צריכים לדעת שאנחנו שווים הרבה במעמד שלנו, אבל לדעת שבתוצאה זה רק הקדוש ברוך הוא. אדם נותן עמל, אדם נותן רצון, אדם נותן את הלב שלו, אבל דע לך, השאר, הכל, הכל, הכל זה הבורא יתברך. הכל זה הוא. ואת זה אנחנו צריכים, רבותיי, להפנים. הרבה פעמים אדם יכול לשבת ליד דף גמרא ולהיות חס ושלום נבל ברשות התורה. הוא יכול ללמוד איזו סברה טובה והגאווה הולכת לו לתוך הבטן, ואיך אני? נפלת. אתה בתוך התורה ואתה עשית עכשיו עבירה. מזעזע, מפחיד. מפחיד, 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 מה שכותב על זה רבי ישראל בעל שם טוב. מבין על הרעיון. זאת אומרת, אין מצב שאני מתגאה. לא משנה, זה בתורה, זה במצוות, זה בעניינים גשמיים, בעניינים כאלה, שום דבר. אין לי שום חלק בכלום. הכל מאיתו התברך. כי מידך הכל ומידך נתנו לך, אומר דוד המלך. שום דבר לא שלי. אני יכול להזיז את היד שלי בלי רצון השם יתברך. אני יכול להזיז את היד שלי, אני יכול לנשום, אני יכול לראות, אני יכול שום דבר לעשות. ועל כך אני רק יכול להרים עיניים למעלה ולהגיד לקדוש ברוך הוא, ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו והבדילנו מן הטועים. מי הבדיל אותנו מן הטועים? הוא. מי? אתה הבדלת אותי. מי נתן לי כוח ללמוד תורה? ברוך אתה השם נותן התורה. אם יש לי תורה, השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. עוד פעם הוא ידבר. אני שואל, אז איפה המקום להכניס גאווה באמצע? אל תבואני רגל גאווה. זה האתרוג. זה העניין של האתרוג, שהאדם ידע כמה שהוא יפה, אבל אל תבואני רגל גאווה. האתרוג מבריק. כל כולו אין בו, כולך יפה רעייתי ומומן בך. אין בו אפילו נקודה אחת שחורה. לא בשליש העליון ולא בשליש התחתון. אתרוג יעלום. פלא. אל תבואני רגל גאווה. למה? כי אם כל האתרוג יהיה הכי יפה בעולם, ויש בו גאווה, בפח. פעם היה רבי ישראל בעל שם טוב, עליו השלום, הגיע לאיזה עיר. אתם מתארים לעצמכם מה קורה שרבי ישראל בעל שם טוב מגיע. כל עיר לובשת חג. היה שם שני עשירים. אחד עשיר גדול, והשני גם עשיר גדול. אבל אחד היה לו מעלה. מה היה לו מעלה? היה גם עשיר וגם תלמיד חכם. השני היה עשיר, אבל היה עם הארץ. לא יודע ללמוד. שניהם הזמינו את הבעל שם טוב לבוא אצלהם לעשות, לבוא לעשות אצלהם שבת. כולם היו בטוחים, מה השאלה בכלל? ודאי וודאי לנו שהבעל שם טוב ילך אצל זה שיש לו שני שולחנות. גם תורה וגם גדולה, גם עשיר וגם תלמיד חכם. הגיע הבעל שם טוב, אמר להם, אני רוצה ללכת בבית של זה שהוא לא תלמיד חכם, של העשיר השני. כולם הרימו גבה, הוא כבר התכונן, הכין הכל, בטוח שהוא בא אצלו.
הלך לשני. הוא לא התכונן, היה בטוח שהוא לא יבוא. שאלו את הבעל שם טוב, בנו, מה זה? מה ההיגיון? הרב יסביר לנו, תורה ילמוד לנו צריכים. מה לנו, בעל שם טוב, אני אסביר לכם. תראו. אני תמיד אוהב ללכת איפה שהקדוש ברוך הוא הולך. ואיפה שהוא לא הולך, אני לא אוהב ללכת. הוא לא נו. אמר להם, אז אני עשיתי את זה. הלכתי איפה שהקדוש ברוך הוא הולך. אמרו, עדיין לא הבנו, הרב. התירוץ של הרב זה עדיין... עדיין זה עמוק. הרב הוא קצת יכול לשים לנו סנפירים, להוריד אותנו לעומק. מה אני אסביר לכם? תראו, העשיר, הלמדן, התלמיד החכם, הייתה לו גאווה. הוא הרגיש שבטוח אני בא אליו. ואתם רואים, הוא הכין הכל. ומצד שני, העשיר, שהוא לא תלמיד חכם, הוא לא הכין כלום. ראיתם, הוא רק עכשיו התכונן, הוא לא ידע שאני אבוא אליו. אז הוא... למה הוא לא התכונן? כי הוא ידע שהוא היה בטוח שאני לא אבוא אליו. אז מה קרה? אותו עשיר שהוא עשיר וגם למדן, הייתה לו גאווה. למי יבוא הבעל שם טוב? בטח אליי, אני גם תלמיד חכם. אבל השני מה היה לו? לב נשבר! אומר הבעל שם טוב, תגידו לי איפה הקדוש ברוך הוא הולך? אצלך שמתגאה או אצל לב נשבר? לב נשבר ונתקה אלוקים לא תפזה. אמר איפה שהשם הולך גם אני הולך. אתם הבנתם את זה? מבין. לפעמים אתה יכול להיות עם תורה ועם הכל, והקדוש ברוך הוא אומר לך, שמע, אני לא איתך. אתה רואה את ההוא? טרנטה, אבל לפניך. שם אני הולך! לא רוצה אותך! אתה גאוותן, אתה גס הרוח. זה כל אחד מאיתנו, רבותיי, צריך להבין, להפנים, לא מגיע לי כלום. אם יש משהו, זה חסד אל כל היום. מראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, רבותיי, והארץ הייתה תוהו ובוהו. תנו לכם הארציות, הארציות זה תוהו ובוהו. מה לוקח את האדם, רבותיי, הארציות, הגוף הזה, רק לתוהו ובוהו וחושך על פני תהום? מה יכול לרומם את האדם? הרוח האלוקים מרחפת על פני המים. איפה זה המים? אין מים אל התורה. מה יכול לרומם את האדם? זה הרוח האלוקים שמרחפת על פני המים. רוח, מגביה אותך למעלה. רבותיי, תדעו לכם, העולם הזה סוחב את האדם לשאול תחתית. אתמול, ביום כיפור, בחג הסוכות, אני אמרתי, לכל אחד יש את רגעי ההתעוררות הגדולים שלו. אז אחד היה לו את הרגעי התעוררות שלו בראש השנה, אני יודע, באחות קטנה. והשני קיבל את זה בשחרית, השלישי קיבל את זה בתקיעת שופר, רביעי במוסף, ולא משנה. ואחר כך, רבותיי, עשרת ימי תשובה, ואחד קיבל בלחיילי תשוקתי איזה בום, ואחד בנעילה. ואחר כך, רבותיי, אם זה חג סוכות, והנעינויים של הלולה והערבה, לפעמים אתה מרגיש פתאום, נפשי יצאה מדברו. ואחר כך, רבותיי, באיזה ריקודים של שמחת תורה. וואו, אתה מרגיש אין, הנפש מתחברת לך למעלה. אני בשבת האחרונה, אני כל שנה עושה את זה, דיברתי מאוד חזק על עניין של ההקפות, שיש אנשים שלא עושים הקפות, עומדים בצד, יושבים לומדים, מבלבלים את המוח. עכשיו זה מצווה לרקוד, מה אתה מבלבל את המוח? אז דיברתי על זה חזק, שאנשים ירקדו. באמת, זה תמיד מניב פירות, אנשים באים אליי. אז כמה דיברו איתי היום? הרב, אתה לא מבין, אני בדרך כלל לא רוקד, אני לא מסוגל, אני ביישן, אבל השנה אחרי שהרב דיבר, הסביר את המעלה של זה, הוא אומר לי, הרב, רקדתי, אני רוצה להגיד לך, לא האמנתי שיש דבר כזה. אמרתי לו, מה? ואני הרגשתי מילוי פנימי, כאילו למדתי 3-4 דפים גמרא. לא יודע איך להסביר לך את זה, אבל שמחה כזאת לא הייתה לי בחיים שלי. כן, אחים יקרים, כן. כן, ואני מאמין לו, כי אני יודע את זה, שזה ככה. אתם מאמינים לי שאני הצלחתי, ברוך השם, השנה בבית הכנסת אצלנו להגיע לשיא, שאני נתתי להם לרקוד? אתם רוצים לשמוע כמה זמן? אני ראיתי ששנה שעברה, בלילה אנחנו רוקדים כמעט 2.5 שעות. אתמול בלילה, שלשום בלילה, 2.5 שעות. בבוקר, מה היו עושים? עושים מוסף, מביאים אוכל, חלק בורחים לפני האוכל, חלק אוכלים ובורחים, ואחר כך נשארים כמה לרקוד, איזה 10-11 איש. אמרתי, לא יבוא ולא יהיה. באתי השנה, אמרתי להם, חבר'ה, השנה אין הקפות בבוקר. מה? אין הקפות בבוקר. מה זה אין הקפות בבוקר? אמרתי להם, במנחה, במילא אין פה הקפות, הם לא עושים הקפות במנחה. במקום בבוקר, נסיים את התפילה, לכו הביתה. כל שנה עד שעושים הקפות ועד שמתפללים מנחה, הם מגיעים הביתה ב-1:30, האישה מחכה, לכו הביתה. 11, הביתה. תאכלו, ת,
תשתו, תשנו. תראו כמה זמן יש לכם, מ-11 עד 5, 6 שעות. תבואו לפה ב-5, נתפלל מנחה ונעשה הקפות. ואני מזהיר אתכם, אני מבקש שכל אחד יגיע. תראו איזה מערוף קיבלתם. כולם, תראו אתם פתאום חייכים, רואים שיש להם הרבה זמן לנוע. לך. הגיעו ב-5, התפללנו מ-5 עד 5, 5 ו-20, 5, 25, רבותיי, אתם יודעים מ-5, 25 עד איזה שעה רקדתי איתם? בית כנסת מפוצץ, עד 9. אתם מאמינים לי? 9, כולם... ברוך השם, אני מרגיש שזה טוב. מצוין. אני רוצה להגיד לכם, רבותיי, שאנשים באו אליי, אומרים לי, הרב, לא הרגשתי דברים כאלה בחיים שלי. אני רוצה להגיד לכם, רבותיי, שאדם שמח עם התורה, שמח עם מה שקיבל מהבורא. כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. אני לא מתבאס על זה, מתבאס. אני מת על המילה הזאת. אני מתבאס על זה שאני יהודי. אני מתבאס על זה שצריך לשמור שבת. וואלה, יאללה, שיצא שבת כבר. לא. אני מחכה לשבת מיום ראשון עד יום שישי לקראת שבת, נחשפה נפשי. ואני מצידי שהשבת תתארך ותתארך. אני לא רוצה שבת קצרה, אני רוצה שבת ארוכה. אני מוצא שבת, אנחנו עושים שיעור של רבנו תם. ממשיכים את השבת. ראיתי שבאתי לשכונה שאנשים לא שומרים רבנו תם. לא חס ושלום שאני אומר לא שומרים, היו הרבה שלא שומרים. אמרתי איך אני גורם להם לשמור? מרוויחים שניים. זה אחד פלוס אחד. אמרתי להם, רבותיי, שיעור מוצא שבת, עד זמן רבנו תם אחרי תפילת ערבית. התחלתי עם 3 אנשים. היום בן פורת יוסף בשיעור הזה יש... אני מאמין שלמעלה מ5-6 מניינים. יושבים, שומעים שיעור. מה אתם חושבים שאני מסיים ברבנו תם? אחד אומר לי, רבנו תם! אני אומר את זה 20 דקות, חצי שעה אחרי רבנו תם, הם יושבים, שומעים. מי ממהר? לאן יש למהר? מה יש לעשות? תגיד לי, מה יש לעשות? מה אתה הולך לעשות? יושבים, לומדים, מעריכים את השבת, זוכים יציאת שבת, עוד קצת ללמוד. שאתה בא עכשיו מול הלימוד של 50 איש, זה בדיחה. זה משהו קטן, דבר גדול ועצום. לכן אני אומר, אחים יקרים, לוותר על זה, לוותר על התורה. הנה, אתם חושבים, אני אומר לכם את האמת, אתם יודעים כמה אנשים אמרו לי, הרב, אל תלך לתת שיעור היום. אמרתי להם, מה? איך? אתה לא יכול לזוז. ברוך השם, אני זז, הכל בסדר. אתה לא יכול לזוז, אתה תפוס, מפוס, אין תפוס, יש שיעור. חייבים, למדתי להם בפרט, גם זה לא היה, אבל בפרט שאחרי כל כך הרבה זמן שלא היה שיעור, אני היום יושב בבית, אין מצב. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, איך אני מעריך את התורה? איך אני מעריך את המצווה? התאמצת, נכון, עכשיו אתה מעריך את המרגיש את המאמץ, אוקיי, התאמצת, היה קשה לך. איך הרגשה אחר כך? שתבח שם, איזה כיף. אני שאלתי שאלה הכי פשוטה. אמרתי לאנשים, תראו. אמרתי להם, זה בראש השנה, אתם יודעים, בראש השנה אני חזן באור יהודה ותוקע שמה כבר 10 שנים, היום לא, השנה זה היה שנה 12. אתם יודעים, שהגעתי לשם בפעם הראשונה להיות חזן, היו בבית כנסת 30 איש, השתגעתי, 30 איש, אמרתי, ריבונו שלום, בית כנסת כזה גודל 30 איש, אני רגיל לאמן, יא! אמרתי, יאו! אמרתי, אני הולך על זה. אבל התפללתי שמה 30 איש, נתתי להם תפילה ודרשות, שנה הבאה היה 60 איש. אתם יודעים כמה היה השנה? למעלה מ-300 איש. בתי אנשים באים ברגל מסוף העיר. אברכים מתפללים איתי כבר כמה שנים, אומרים לי, הרב, אני רגיל להתפלל בישיבות, אני בא לפה, התפילה פה יותר חזקה מישיבות. הקירות שם עפים. אני מדבר איתכם ברצינות, שקירות עפים, דרשות ושירים, ומה אתם לא? אין דברים כאלה. מה אני רוצה להגיד? אמרתי להם ככה, הייתי רואה תופעה מעניינת. מה קורה? בלילה מפוצץ, בבוקר תפילה בנץ, אחד שמה, אחד שמה. אמרתי, זה צריך לדבר איתם בכסף. כסף כולם אוהבים. אמרתי לכם, בתפילה, אתה יכול לראות אנשים יושנים, לא מכוונים כלום. יש קטע אחד שכולם מתעוררים. פותח את ידיך, כולם. הגיע כסף. כולם קמו. ברוך השם, זה תחיית אמיתים. פותח את ידיך. סוגרים את העיניים, נדדים את הראש. לא רואים כלום. כל אחד, יש כאלה עושים ככה, רוצים את כל העולם, יש כאלה פותחים, מביאים סלים מהבית, אל תושאל. אמרתי, אני מדבר איתם עם כסף, צריך תמיד להיות חכם לדעת איפה לגעת לאנשים. אמרתי להם, אתם יודעים חבר'ה? אתם פריירים. כולם שוב מסתכלים עליי, תפילת ערבית. אמרו לי, למה? אמרתי להם, תראו, כתוב, אז הירושלמי אומר, מי שישן בראש השנה, מזל שלא ישן. אתם לא באים לתפילה בבוקר עם שחרית. אתם הולכים להתפלל בשבע?
ואחרי זה מה אנשים עושים? הולכת בל בשבע. אומר, אני לא אשן, רבינו, כתוב עד חצות. אז איזה חצות? וישנת עד שבע. וישנת בבוקר. אמרתי להם, אתם פריים, אתם רוצים שהמזל שלכם יהיה ער? תקומו לנץ. רבותיי, למחרת, בשחמש וחצי, זה המקום לדרוך. מאותו זמן, כל שנה אני אומר להם את זה, רבותיי, בנץ אני מגיע בחמש וחצי כשהתחילה מתחילה, אין מקום ללכת. כסף! מה לעשות? דבר איתם על כסף! זה מה מדבר אליך? נדבר איתך בכסף. אמרתי להם ככה, תגידו לי, אני רוצה אתכם שאלה. אחד קם ואחד לא קם. בסדר? זה שלא קם היה לו קשה וגם זה שקם היה לו קשה. אתם יודעים איזה כיף זה ככה. מישהו סיפר לי, אחי סיפר לי שהוא היה בישיבה, זה היה אחד שהיה מאוד אוהב לישון. אחי סיפר לו שהיה מגיע מאוחר בלילה לחדר, בשתיים, שתיים וחצי, שלוש, בא לישון. הוא היה יושב, אומר, תעשה לי טובה, כשאתה בא, תעיר אותי. אומר לו, בשביל מה? אומר לו, כשאני מתעורר ואני יושב עוד פעם, אני נהנה עוד פעם מהשינה. אז תעיר אותי. אתם יודעים, זה לא כיף רצף אחד. כשאתה מתעורר ואתה עוד פעם, איזה רצף אחד, שכחת מה היה. עכשיו, קמת בחמש, פתאום אתה מרגיש את הטעם של הכרית. כשאתה בא, אתה יכול לברך על ברכת המזון על הכרית הזאת. זה משהו לא נצפז. איך אמר הרב זסרי, השם ישמור אותו, פעם מישהו חלם שאכל את המרשמלו הכי גדול בעולם, בבוקר קם וקרא, בלה את כל הכרית. אז יושב. אז עיר אותו בחמש, עכשיו אתה מרגיש כזה... אמרתי להם, תראו, לשניהם היה קשה. זה שקם, מאושר. קמתי, התפללתי. זה שלא קם. נכון, ישנת, אבל מה הרגשה עכשיו? שמרטוט. מה ישנתי? שמעת שופר? לא. פללת? לא. כמה זמן היה המאמץ של הכיס? חמש דקות. אחרי הקוסטים, נענה, תצא להעביר בחוץ. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריית אונו, ברחוב חייגנון 13 בבית הכנסת אל קריבה, ימי שלישי ביהוד, ברחוב סבית הזוג השביעים בישיבת עץ חיים. ימי חמישי באור יהודה, ברחוב רבי יוסף קארו 3, בבית הכנסת משכן שמיים. כתובתנו באינטרנט, www.carvelo.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך, בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודתך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-537-315. אני מאושר עלי אדמות, כי אני מקיים את המצוות. שאני ידע שאני לא צריך להתבייש כשאני עושה מצווה. התבייש מי שגונב, התבייש מי שעושה עבירה. אני צריך להיות ויקבע ליבו בדרכי השם. אני עושה את מה שצריך לעשות. אני אותו אדם שמחובר לשורשים האמיתיים שלו. אני לא רואה בסודות זרים, אני לא טועה בדרך, מאבד את הדרך שלי, לא יודע לאן אני הולך. מסילות בלבבם, יש לי מסלול ברור, והבדילנו מן הטועים. אני מובדל ומופרש מכל השטויות של העולם הזה. אני יודע מה מטרת חיי, אני יודע למה נולדים, אני יודע למה מתים. אני יודע למה האדם נולד, לקנות מצוות בעולם הזה. אני יודע מה לאדם מת, הילודים למות והמתים נחיות, מתחילים עולם חדש. יוצאים מכאן לעולם חדש. יוצאים מכאן, אחרי העבודה, הזורעים בדמעה, ברינה יקצור. כל מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. מי שהכין ביבשה, יאכל בים. כל אחד צריך לדעת, העולם הזה זה עולם המעשה, העולם הבא זה עולם גמול שכר. היום לעשותם, ומחר לקבל שכרה. לכן, בעזרת השם, ברך אחים יקרים, עם התחלת ספר בראשית, כמו שהתחלתי, הפנקס פתוח. נכנסתי לטבול, יצאתי כמו תינוק שנולד. התחלתי ספר בראשית, אני אחרי ראש שנה, אחרי כיפור, אני נקי, בוא נשמור על הדף שלי נקי. בוא נתחיל מבראשית ונגיע לעיני כל ישראל מושלם. שנה עברה עליי, השתבח שמו לעד שנה ששמרתי בשבת, והנחתי בתפילין, ושמרתי טהרת המשפחה. גם אישה צריכה לדעת, וגם מי שצריך לדעת. לכולם יש את ההתחלה שלהם. כל אחד בניסיונות שלו, בעניינים שלו. כמה שתתחזק, יהיה לך סייעתא דשמיא, תרים עיניים למעלה בורא עולם איתך. נזכה כולנו בעזרת השם יתברך, להתחזק בתורה ויראת שמיים טהורה. לחיות באמונה שלמה. אמן, כן יהי רצון. רבותיי, שאלונים בחוץ. האלונים האלה, רבותיי,
מושקעת בהם עבודה רבה, והזכויות של מי שזוכה להפיץ אותם זכויות גדולות ועצומות, שכל אחד יהיה שותף בדבר הזה, כל אחד במקומו, בעירו, בתי כנסת, כל אחד יהיה חכם ויקח את, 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 את האוצר הזה לזכות את הרבים. שתי בתי כנסת, שלוש בתי כנסת, ארבעה בתי כנסת, מעלה גדולה ועצומה. קצת תתרח, כמה דקות ייקח לך ביום שישי, זה שווה, רבותיי, יאמינו לי, זה שווה, זה שכר עצום אינסוף. כן, אחים יקרים, כמו שאמרתי לכם כבר בשיעורים קודמים, שזה היה עוד לפני החגים, אמרתי לכם שעוד מעט מתקרב החורף. בחורף, אחים יקרים, הרבה יותר קל לאנשים להגיע לשיעורים מאשר בקיץ. חורף, חושך מוקדם, אין יותר מדי מה לצאת, מה להסתובב, הלב יותר פתוח לשמוע התורה, כך כתוב בספרים. כל הזמן הם צריכים לתרוח, עכשיו בכפלי כפליים, כל אחד לדעת, לעשות מאמץ, אחים יקרים, להביא אנשים לשיעורים, כדי לדאוג לכל יהודי שיכיר את אבא שלו, שיכיר את התורה, שיכיר את המצוות. לכן אני אומר, כל אחד יעשה את המאמץ הזה ויראה ברכה גדולה. מי זוכה בפתיחת האחד? 50 פתיחת האחד 100 פעם ראשונה, פעם שנייה 150 פעם ראשונה, 150 שנייה, 150 זכר, יברך את השם הטוב, מי שברך בטוב, שמורם צור יעקב, השם ברוך שמורך את השם הטוב, שחר בן גילה, השם ישמרו ויחייהו, יחמה בטוב, שנתם הנעימים, ותן מעליו כל גזרות שעות ורעות, נתן להם גזרות טובות, שעות והצלחות, פרנסה ושפע הגדול, שלום בית אמיתי, כל אשר יעשה יצליח, עשו את התורה, תגן באדום אתה באדונה, וכן יהי רצון ונאמר, אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, דן, אתה יכול להביא מפתח בבקשה? אני לא מבין.